לפני 2.5 יצאתי להרפתקה ששינתה לי את החיים. עברתי לוונקובר, קנדה לשנה, בשביל לעשות חילופי סטודנטים מטעם אוניברסיטת תל אביב. קוראים לי קרן, אני בת 26, ובשנה האחרונה אני עובדת ב-V1, שזו אפליקציה חדשה של קשת, ולצערי בחודש וחצי האחרון נפצעתי בגב, אז יצא שאני הרבה בבית, ועד שאני אחזור לשגרה ולחיים שלי, החלטתי להגשים חלום ישן ולהתחיל פודקאסט. אז ברוכים הבאים לפודקאסט הכי פרקטי בכל מה שקשור לחילופי סטודנטים. מה זה, איך מתקבלים, איך זה עובד, וקצת על הבחירה שלי לצאת להרפתקה הזו, כי זו לא הייתה החלטה פשוטה. חילופי סטודנטים זאת בעצם תוכנית מטעם האוניברסיטה, שמאפשרת לכם ללמוד סמסטר או 2 בחול, ובעצם לעשות את קורסי הבחירה של התואר. במדעי המדינה צריכים לעשות 3 או 4 קורסי בחירה, ועושים את זה בדרך כלל בסוף שנה ב' או תחילת שנה ג'. לכל אוניברסיטה בארץ יש הסכמים עם כל מיני אוניברסיטאות בעולם, והן שולחות X סטודנטים לאוניברסיטה הזאת, מקבלות X סטודנטים מהאוניברסיטה שלהם, וככה התוכנית הזאת עובדת. מבחינת עלויות, לא משלמים שכר לימוד. אני בחרתי לעשות את זה בקנדה, ותכף נדבר על למה. איך מתקבלים לתוכנית הזו? בעצם לכל אוניברסיטה יש את המדור, ואתם צריכים בהתחלה להגיש מסמכים. אתם צריכים ממוצע של מעל 80, לי היה 85, אישור מהראש חוג שלכם, קורות חיים, מבחן ידיעת אנגלית, קוראים לזה טופל, אני לא הייתי צריכה, אבל יש מקומות שדורשים את זה, מכתב הצהרת כוונות על למה אתם רוצים לצאת ולמה זה חשוב לכם, ואולי בקשו מכם גם המלצות ממרצים. אחרי שאתם מגישים את כל המסמכים האלה, אתם צריכים גם להגיש רשימת העדפות. יש לכל אוניברסיטה את כל הרשימות אוניברסיטאות שאיתן היא עובדת. אני יודעת שבאוניברסיטת תל אביב יש הסכמים עם אוסטרליה לדעתי, אפילו טיואן, ארצות הברית, קנדה וכמובן אירופה. אחרי שאתם מגישים את כל המסמכים, יש לכם רעיון אישי, שבו בעצם המדור מדבר איתכם ושואל אתכם למה אתם רוצים לצאת, איך אתם כסטודנטים, אתם תסתדרו בללמוד באנגלית כל כך הרבה זמן, איך הרמה האקדמית שלכם, ממה אתם מפחדים, ממה אתם חוששים, איך תייצגו את אוניברסיטת תל אביב, רוצים להבין למה הדבר הזה חשוב לכם. אחרי שעברתם את הרעיון בהצלחה, בעצם מגישים את הבקשה שלכם לאוניברסיטאות שבחרתם. האוניברסיטה מאוד משתדלת שזאת תהיה באמת האוניברסיטה הראשונה ולתת לכם את מה שאתם רוצים. זה לא תמיד עובד ככה, כי אולי פתאום לא יהיה מקום, או יש יותר מדי סטודנטים שרצו, אז זה מאוד תלוי גם בשנה האקדמית שלכם. ואז בעצם האוניברסיטה בחול מדברת איתכם. היא אומרת אם היא רוצה עוד מסמכים, אם היא צריכה עוד המלצות, אם יש דרישות מקדימות. בגלל שגם אני נרשמתי לקורסים בקולנוע, אז ביקשו ממני תיק עבודות, אז עשיתי תיק עבודות כזה יפה ומסודר. וזהו, ואז אתם אמורים להתקבל, ואיזה כיף. אז זה ככה החלק הטכני של מה זה חילופי סטודנטים, איך זה עובד ואיך מתקבלים. באמת שהחלק הטכני הוא לא כזה מורכב, הוא די פשוט אתם צריכים להיות בקשב לתהליך, להגיש את הכל בזמן, להיות מאוד ברורים, איפה אתם רוצים ללמוד, וכמובן לעבוד על הציונים. אני יצאתי לחילופי סטודנטים לשני סמסטרים ולא לסמסטר אחד, זה מאוד חריג. אבל לא היו וואו. גם כמובן שכל הסגרים והקורונה מאוד דיכאו אותי. אחרי שנה בקולנוע, יצאתי ל3 חודשים לארצות הברית, עשיתי מחנה קיץ של הסוכנות היהודית במסצ'וסטס, ואז טיילתי עוד חודש, עשיתי רוד טריפ, ואני זוכרת שבמטוס בדרך חזרה מארצות הברית, הבנתי שמשהו בחיים שלי דורש שינוי, והבנתי שגם משהו אצלי בלב פשוט לא יאפשר לי לחיות בתל אביב עוד איזה 4-5 שנים, משהו אצלי רצה לראות עולם. אז כשחזרתי לארץ עברתי לתואר במדעי המדינה, לקחתי את הבחירה הזו, לא הייתה החלטה כזו קלה, ידעתי שמאוד מעניין אותי עיתונות, הקורסים מאוד עניינו אותי והחלטתי ללכת על זה. אז עברתי למדעי המדינה, התחלתי שנה א', ואחרי חצי שנה הבנתי שיש את האופציה הזו לצאת לחילופי סטודנטים, עבדתי על הציונים, הגשתי את המסמכים והתקבלתי. אז אני יצאתי לחילופי סטודנטים בתחילת שנה ב'. שוב, זה מאוד חריג, זה בדרך כלל לא קורה.
אני מאוד מאוד התעקשתי, וזה בסוף יצא לטובה. הסיבה שהחלטתי לצאת להרפתקה הזו, שהיא הרפתקה לא פשוטה בכלל. תחשבו שוונקובר זה מאוד רחוק, זה 16 שעות טיסה, זה לעבור 2 או 3 מטוסים, אפילו יותר תלוי בטיסות. ההפרשי שעות עם הארץ מטורפים. ונקובר זה לא עיר כזו גדולה, אין בה קהילה יהודית ענקית כמו לגור בטורונטו או בניו יורק. ונקובר זו העיר הכי חמה בקנדה, זה כמו האילת שלהם, כי אם בקנדה בהרבה ערים יש מינוס 20 או מינוס 30 מעלות, אז בוונקובר יש מינוס 10, מינוס 5, היה לנו שלג באוניברסיטה, אני הייתי צריכה לצאת כזה עם מגפיים גדולות כאלה בשביל לא ליפול בשלג, אבל זו עיר חמה, זו עיר שיש בה המון טבע, היא מוקפת בהרים, הרוקיס הם לא רחוקים משם, יש שם את השמורת סקי הכי טובה בעולם, 2 נסיעה מהאוניברסיטה שלי, היה לנו הסעות כל הזמן באיזה 5:30 בבוקר, באמת שזה מקום חלום. אני יצאתי לחילופי סטודנטים כי הרגשתי שאני רוצה להתרחק מכל מה שהיה לי מוכר ונוח בחיים שלי. יכולתי להמשיך עם מה שהיה לי, ללמוד באוניברסיטה, לעבוד כפרילנס, לערוך עד 3 בבוקר, אבל משהו באורח חיים שלי הרגשתי שהוא לא היה בריא, הוא לא היה טוב, ובעיקר היה לי חסר. אני גדלתי עם החלום האמריקאי. אני רציתי תמיד ללמוד בקולג', רציתי לפתוח את הראש, רציתי להכיר אנשים מכל העולם, רציתי להתפתח. והרגשתי שאם אני לא יוצאת עכשיו, לי את החיים, אני לא יודעת מתי אני אעשה את זה שוב. אז ידעתי שאני הולכת לקחת ולעשות כל מאמץ שיתאפשר לי כדי לצאת להרפתקה. אני זוכרת שכשהתקבלתי לחילופים וידעתי שאני יוצאת לשנה ולא לחצי שנה, צרחתי מאושר והייתי בהתרגשות מטורפת. אני עברתי לקנדה באוגוסט 2022, בשלושה שבועות הראשונים התארחתי אצל משפחה יהודית קנדית מקסימה, ובעצם ראיתי מה זה אורח חיים אלטרנטיבי שהוא לא מה שהייתי רגילה אליו בתל אביב. של לגור בבית פרטי, בפרברים, ולתעדף את כל מה שקשור לחיי טבע ומשפחה, ושגרת חיים שהיא רגועה. אנחנו לא בישראל, אין טילים, אין אזעקות. יש לקום בבוקר, לצאת להליכה בטבע, לקוות שדוב לא ייכנס לך הביתה, כי באמת בכל הערים בקנדה יש מלא דובים, יש ממש מקומות שדוב נכנס לחצר, מתחיל לטייל שם וכאלה. אחרי 3 שבועות אצל המשפחה המקסימה הזו, עברתי למעונות. אני ידעתי כשאני עוברת לקנדה, אני לא הולכת לגור עוד פעם בדירת חדר קטנה במעונות, אני רוצה דירת שותפים. עד אז בחיים לא גרתי עם שותפים ומאוד מאוד חששתי מזה. מלחלוק את הבית עם עוד אנשים, ופתאום זה לא הפרטיות שלי, ויש עוד אנשים במטבח, ולהתחלק תחשבו שפתאום כל מחשבה קטנה, אפילו ריב, חוסר הסכמה, יש לנו את המצרכים האלה, מה לקנות בסופר, הכל היה באנגלית, כולל הרגשות והתחושות הפנימיות שלי. נגיד, אם פתאום את חוזרת מדייט, או חוזרת ממסיבה, ואחת בלילה, ומחר קמים מאוחר, אז יש את כל השיחות נפש האלה בסלון. ולי זה היה מטורף, כי תחשבו שבחיים לא היה לי את זה שלה. לחזור הביתה ויש בבית אנשים ומדברים על רגשות ועל תחושות ולומדים ביחד והולכים לספרייה. וזה משהו שבחיים לא היה לי, וידעתי שאני מאוד רוצה לעבור את החוויה הזו ולהתבגר ולהתפכח ולהבין את הכל. מעבר לזה, המעונות שעברתי אליהם, אז כל הבניין, זה היה כזה ממש בניין גבוה, כל הדירות שם היו של 6 חדרים. אז תחשבו שאתם גרים באיזה בניין מטורף, שבכל דירה יש 6 סטודנטים וכולם ממקומות שונים בעולם. אני זוכרת שיום אחד הייתה לי שיחה עם סטודנט מסינגפור, שמסתבר שבכלל יש להם גם שירות חובה שם, אז הייתה לנו שיחה ממש מעניינת. אני זוכרת שהייתה סטודנטית ממצרים שפעם אחת דיברתי איתה. היו מלא חבר'ה חמודים מדרום קוריאה, אז אתם נמצאים בתוך הזה, אז תחשבו שאתם נמצאים באיזה קולג' קנדי מטורף. יש לכם נוף של הר מהמם מהסלון, ואתם הולכים לעשות סקי כל סוף שבוע, ויש לכם סטודנטים מכל העולם בבניין, ואתם כל היום נמצאים באיזה כזה לפתוח ערוץ יוטיוב ולראיין אנשים שמעניינים אותי. התחלתי סדרה שקראו לה Understanding Canada, כי בעצם זאת הייתה הפעם הראשונה בחיים שמצאתי את עצמי עם מחויבות של אקדמיה ולהיות סטודנטית, אבל לא היה לי את העסק פרילנס שלי, לא עבדתי יותר מדי, חייתי עם חסכונות, ואפשרתי לעצמי לעשות את מה שעניין אותי. אז התחלתי סדרה שבה בעצם חקרתי את קנדה מהנקודת מבט שלי כישראלית.
אני זוכרת שראיינתי הומלסים, יש בוונקובר מסתבר המון הומלסים, דרום תל אביב זה כלום לעומת מה שהולך שם. יש שם לגיליזציה ודיקרימינליזציה כמעט לכל סוגי הסמים. זאת אומרת, יש שם חנויות של וויד וחנויות של פטריות, ויש שם רחוב מפחיד שנקרא איסט הייסטינגס, שאתם רואים שם אנשים מזריקים ורועדים והומלסים, באמת משהו מפחיד. עשיתי עוד סרטון על צייד. צייד זה משהו שהוא חוקי בקנדה, ולאנשים יש רובים ענקיים בבית, והם הולכים וצדים חיות. אז פשוט פעם אחת עשיתי גוגל, ומצאתי בחור בשם דילן, שהוא צייד, והוא גר באיזשהו אי, שהוא 3 שעות נסיעה מוונקובר, ומשום מה הרגשתי שזה חכם. אז נסעתי אליו ועשיתי עליו סרטון, והלכנו לנסות לצוד. בסוף אשתו ועוד חברה שלהם ניסו לצוד ברווזים, והם לא הצליחו. אז זה גם היה מאוד מעניין לחוות את הדבר הזה מהצד, ולעשות עליו סרטון, וגם חזרנו אליו הביתה, והוא בישל לי דברים שהוא צד בעבר. באמת זו הייתה חוויה סוריאליסטית, ויצא סרטון מהמם. עשיתי גם פרק על מדריך סנואובורד מוויסלר, שזאת שמורת הסקי הכי טובה בעולם פחות או יותר. נמצאת 2.5 נסיעה מהאוניברסיטה שלמדתי בה, UBC, וגם זו הייתה חוויה מרתקת, קצת להסתובב שם, ולהבין מה זה החיים של מדריך סנואובורד ואיך זה נראה. אז באמת גם ברמה האישית, שהיא לא קשורה ללימודים, הגשמתי את עצמי, ועשיתי סרטונים על אנשים שעניינו אותי, ונתתי לעצמי את האפשרות להתפתח בתור בן אדם. זה משהו שבארץ, כשאנחנו נמצאים באזור הנוחות שלנו, ויש לנו את העבודה שלנו, את העסק שלנו, את הלקוחות שלנו, זה משהו שמאוד מאוד קשה להתחיל אותו, ללכת עם איזשהו תחביב שרצינו. גם ברגע שגרתי בקנדה, פתאום לא הייתה לי סביבה שיפוטית, כאילו לא הייתי ליד החברים שלי, לא היה לי את מה יגידו, איך יגידו, מה יחשבו. פשוט זו הייתה הפעם הראשונה שיכולתי להסיר מעצמי את כל המסכות שלי כבן אדם, לבנות איזה אלטר אגו מגניב באנגלית של Karen, the student from Israel, that want to be a filmmaker. כאילו בניתי לעצמי איזושהי תבנית כזאתי, והתמודדתי איתה. עוד חוויה מכוננת שהייתה לי שהיא לספק הטמטום, אבל זה משהו שעברתי, זה שבשבוע הראשון שלי בקנדה הלכתי לטייל באיזושהי שמורת טבע מהממת, וסגרתי לעצמי הוסטל שהוא לא רחוק מהשמורת טבע. עכשיו במקרה באותה שמורה היה שם איזשהו פסטיבל היילנד, שזה אנשים שהולכים על חבל בגובה, והייתה שם ישראלית שהכרתי מהארץ מלפני. עכשיו אני זוכרת שסיימתי את המסלול, חזרתי להוסטל בלילה, זה באיזשהו 11 בלילה, ורציתי להיכנס ולעשות צ'קין, ואז אמרו לי, לא, את איחרת את הצ'קין, את לא יכולה להיכנס, זה בניגוד למדיניות שלנו, אנחנו לא מוכנים, ואני הייתי בשוק, כאילו אני בחורה לבד בקנדה, באמצע חורשה, לא היה לי ספרי דובים, כאילו דובים מסתובבים במקומות האלה חופשי, ואמרתי לעצמי, מה אני עושה? כאילו, איפה אני ישנה בלילה אם אין לי הוסטל עכשיו? ואז פשוט התקשרתי לישראלית הזאת, וישנתי אצלה באוטו, היא הצילה אותי ואני חייבת להמון, וזה קצת מהחוויות שעברתי שלה. פתאום את במדינה זרה, את רחוקה מההורים שלך, בכלל כשאצלך לילה, אצל ההורים שלי היה בוקר, את רחוקה מהחברים שלך ואת פשוט צריכה להסתדר. מבחינת החוויה האקדמית, מבחינתי זה היה אחד הדברים הכי קשים שהיו לי, כי תחשבו שללמוד בשפה זרה, באנגלית, עם סטודנטים מכל העולם, וזה היה לי הרבה יותר מורכב ממה שחשבתי. בסמסטר הראשון עשיתי קורסים בקולנוע, נגיד מבוא לצילום, מבוא לעריכה, השתתפתי בהפקות של סטודנטים מהאוניברסיטה, ושוב, להתנהל באנגלית ולא בשפת אם שלי, ואז בסמסטר השני עשיתי קורסים ממדעי המדינה, כמו מבוא לפוליטיקה של הטרור, משפט בינלאומי. אני זוכרת שבאמת החוויה הכי מכוננת שלי הייתה בחילופים, הייתה ההיכרות הזאת עם סטודנטים מכל העולם. נגיד בדירת שותפים אחרת שלי שם, היה לי שותף מבנגלדש, ופעם אחת הייתה לנו שיחה מאוד עמוקה על ישראל, והוא אמר שלמרות שלבנגלדש אין הסכם שלום כמובן, או איזשהם יחסים עם ישראל, הוא ממש לא שונא אותנו, וזו הייתה שיחה מעניינת ממש. היו לי שיחות עם סטודנטים אמריקאים על המצב, על ישראל, על המצב במדינה שלהם, החששות, הפחדים שלהם. באמת החיים שלי בקנדה היו נראים כמו סרט קולג' אמריקאי. גרתי בדירה עם שותפות, שבאמת נהיו חברות שלי, וזה משהו לא מובן מאליו בכלל. אחת השותפות שלי הייתה מקנדה, ובקריסמס היא הזמינה אותי ועוד שותפה בריטית שלנו להתארח אצלן. ואני זוכרת שהיה את העץ קריסמס עם כל המתנות, והייתה לנו את הארוחה, ואז ישבנו בג'קוזי, ופתאום עבר במבי, והכל בחוץ מושלג, וזו הייתה באמת חוויה מהממת. הייתי רשומה למועדון סקי, שזה אומר שבכל סוף שבוע אני ועוד סטודנטים נסענו לוויסלר, שזו השמורת סקי הכי טובה בעולם, וגלשנו בה, ולמדתי לגלוש סקי בפעם הראשונה. גם בהרבה סופי שבוע הייתי יוצאת לפרט וילג', בעצם קוראים לזה אחוות.
בארצות הברית וגם בקנדה יש את המסורת הזאת של מועדונים באותיות היווניות, קאפה סיגמה, אלפא פאי, אלפא בטא פאי, יש מלא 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 שמות, שזה כמו מועדון אקסקלוסיבי שצריך לעבור הרבה שלבים כדי להתקבל אליו, וזה אחווה, זה הבית שלך, זה ערכים מסוימים שאתה מאמין בהם, וזה מסורת מטורפת בארצות הברית, יש באמת סטודנטים שהחלום שלהם מאיזה גיל 0 זה להתקבל לאחווה כזאת או אחרת, והאחוות הן מחולקות, יש אחוות רק של גברים, יש אחוות רק של נשים, לא שמעתי על אחוות מעורבבות, וב-UBC היה את מה שנקרא Frat Village, שזה בעצם שכונת וילות ענקיות כאלה, עם מלא חדרי שינה ומיטות קומותיים. אני זוכרת שהם היו עושים הרבה אירועים, נגיד בהלווין, כל הבתים כזה התחפשו, לכל בית היה theme, נושא שונה, נגיד היה איזשהו בית שכולם התחפשו בו לאלים, ויש כזה תור ענק בכניסה, ואתה צריך להציג את עצמך ולהתקבל ולהיכנס למסיבה, ואז בפנים זה נראה כמו מסיבת קולג' אבל מגניבה, נגיד, לא יודעת, כולם עומדים וצורכים שירים של טיילור סוויפט וכולם מחופשים, והכל באנגלית ומרגיש כזה כאילו לקחו אותי מישראל והדביקו אותי בתוך סרט קולג'. מה שהכי אהבתי באוניברסיטה גם היה העדיפות של החיי פנאי. נגיד באוניברסיטה יש המון מועדונים. ביום הראשון של האוניברסיטה יש יריד שמציגים לכם את כל המועדונים הקיימים שיש. אתם יכולים לבחור למה להגיש מועמדות ולמה להצטרף. באמת תדמיינו יריד ענק שבו מציעים לכם את הכל. יש מועדון פיזיקה, מועדון מדעים, מועדון חילופי שפות, מועדון סקי, שזה כאילו המועדון שכולם רוצים להתקבל אליו. יש מועדון הייקים, שזה מועדון טיולים. יש מועדון גלישה, כאילו גלישת גלים, יש הכל, ויש בניין ענק שנקרא The Nest, לא איזה מועדון סטודנטים מצ'וקמק, לא מה שאתם מדמיינים, בניין מפואר עם פינות ישיבה ומסעדות, ומועדון לילה שהיינו הולכים אליו כל יום רביעי, באמת מקום מטורף, שבעצם לכם יש אפשרות לקחת חלק בכמה מועדונים שתרצו, לשלם דמי חבר ולצאת להרפתקאות מיוחדות, ככה אני התחלתי לגלוש דרך המועדון סקי, התחלתי לצאת למלא הייקים ולטיולים, היה לנו ממש מועדון טיולים עם מלא ציוד, שמתכוננים לטיולים וישנים בקמפים ולוקחים אוהלים, ואפילו למדתי קצת לטפס, חוויה מטורפת, מועדון גלישת גלים, פעם אחת יצאתי לסוף שבוע שלם באי פסטורלי, שישנו באוהלים והיה גשם והיה קר, אבל בכל זאת הלכנו לגלוש גלים, ולגלוש כאילו, פתאום לגלוש גלים בקנדה בקור מטורף, כשכולי נראית כמו פינגווין בחליפה, ולישון באוהל אחר כך, גם הרגשתי שם באיזה סרט מטורף, ובאמת זו הייתה חוויה שהוציאה אותי מאזור הנוחות. אם גרתי לבד, פתאום גרתי עם שותפות. אם כל החיים שלי התנהלתי בעברית, פתאום אני מתנהלת באנגלית. יצאתי מכל אזור נוחות שהיה לי. עשיתי הליכות מטורפות, טיולים, ישנתי בשלג, ישנתי בבקתות, גלשתי סקי. האם היו אתגרים בשנה הזו? האם הכל היה נוצץ? היו מלא אתגרים. לי נגיד היה איזשהו קושי חברתי. מה הכוונה? בשנה שלי, בחצי שנה הראשונה בסמסטר א', היו איתי ישראלים מהטכניון, מהעברית ומעוד מקומות, אבל רוב השנה בסוף גם גרתי עם סטודנטיות מחול, גם לא היו המון ישראלים בוונקובר, כאילו הרבה פעמים הרגשתי די לבד ואני היחידה שמדברת עברית. ויש משהו במנטליות הצפון אמריקאית שהרבה פעמים אתה לא יודע מה באמת חושבים עליך. האם מחבבים אותך, לא מחבבים אותך, האם אמרת משהו לא במקום, עשית משהו לא בסדר, והרבה פעמים הרגשתי שאני צריכה לנחש את המנטליות ואם מחבבים אותי או לא מחבבים אותי. והרבה פעמים הרגשתי שהיה לי קושי ליצור קשרים עמוקים. נגיד אני יודעת שאם עכשיו אני מטיילת בתאילנד והכרתי ישראלים, סביר להניח שאם הסתדרנו, אנחנו כנראה ניפגש שוב בארץ ונהיה חברים ואפילו חברים לכל החיים, אם זה באמת קשר טוב. בקנדה הרגשתי שזה לא בדיוק ככה, שהכרתי אנשים והייתה לנו שיחה מאוד עמוקה ודיברנו על החיים, אבל פתאום או שהם נעלמים לך, או שהם לא עונים לך להודעות, או שבאמת השיחה לא הייתה כזו משמעותית מהצד שלהם. אז היה לי את הקושי החברתי הזה, נגיד, מאוד צר לי ומבאס אותי שאני לא בקשר ממש טוב עם השותפות שלי, כי באמת היינו חברות והיינו יוצאות ביחד, אבל הקשר הזה לא נשמר כמו הקשר שנשמר אצלי עם סטודנטים ישראלים שלמדתי איתם. מה עוד היה לי קשה בחילופים? ברור שגם הדבר הזה של הבדידות, של להיות במדינה זרה, כאילו לא ראיתי את ההורים שלי שנה, לא ראיתי את החברים הכי קרובים שלי שנה. אני זוכרת שיום אחד הייתה לי דלקת גרון, וזה כבר היה בסוף השנה, כשגרתי עם שותפים אחרים, לא עם השותפות שהייתי איתן כל השנה, קנדיות והבריטיות, והיה לי חום, נראה לי איזה 39 מעלות, והגרון שלי שרף. את מוצאת עצמך חצי גוססת באיזה חדר, באוניברסיטה בקנדה לבד, צריכה לטפל בעצמך, וזה היה וואחד רגע משבר.
אני זוכרת שבאמת כשחזרתי מקנדה לקחתי כמה בחירות חברתיות מאוד משמעותיות. נגיד החלטתי שאני רוצה לגור בדירת שותפים ולא לחזור לגור לבד. מאוד בקנדה ביגרה אותי החוויה הזאת של הביחד, של לחזור הביתה ולדבר עם אנשים. לשבת ולדבר על היום שעבר עלייך ועל הרגשות שלך ולצאת ביחד. עכשיו ברור שבדירות שותפים במיוחד בתל אביב וזה לא תמיד ככה, אבל פתאום הצורך החברתי שלי להיות עם אנשים עלה. מה עוד למדתי מהחוויה שלי בקנדה? אני מרגישה שזה היה באמת מסע של גילוי עצמי, שבאמת הייתי רחוקה מכל מה שמוכר, ידוע ונוח לי, והייתי צריכה להמציא את עצמי מחדש. גם אם זה הסרטונים שהתחלתי וערוץ יוטיוב, כל הדברים האלה ביחד לימדו אותי שאני יכולה להסתדר לבד בעולם, אני יכולה להכיר אנשים מכל תרבות, אני יכולה לפתח שיחה על כל נושא שבעולם. אני באמת חושבת שהיה לי אורח חיים חלומי. תחשבו, בואו ניקח שבוע מהחיים שלי. אני זוכרת שבסמסטר השני לקחתי מלא קורסים עיוניים במדעי המדינה שבאמת היו קשים. גם הציונים שלי היו הרבה פחות נמוכים ממה שהיה לי בארץ. גם הכל היה באנגלית, גם אוצר המילים היה הרבה יותר גבוה ממה שהייתי רגילה אליו, זה היה נורא מאתגר. ואז היה מגיע סוף השבוע. ואו שהייתי נוסעת ל3 ימים לעשות סקי, כאילו ישנה בבקתה או בהוסטל, וגולשת כל היום ומכירה אנשים מכל העולם ויוצאת למסיבות ומטורף. או שהייתי יוצאת לטיול בטבע אם לא היה קר, ואז אתה הולך בערים ומקים אוהל ועושה קמפינג וסוחב ציוד וכאילו חווה את החוויה הזאת של טבע ופנאי, כי באמת מה ששמתי לב אצל הקנדים שהם מאוד קידשו את חיי הפנאי ואת הזמן הפנוי שלהם. מגיע הסופש, יוצאים לטבע, עושים קמפינג, הולכים לטפס, עושים משהו. וזה משהו שלקחתי איתי לארץ, פתאום ביום שישי לצאת להליכות שקיעה ולצאת לטבע ולא להיות בבית כל הזמן. אז זה באמת הייתה החוויה שלי בחילופי סטודנטים, חוויה של גילוי עצמי. ובאמת אני מרגישה שהחוויה שלי בקנדה גרמה לי להיות אשת העולם הגדול. נגיד אחת השותפות שלי היא קנדית אבל היא במקור מסין והיא דוברת סינית. אז בכלל כל השיחות שהיו לנו על מה זה לגדול בסין ואיך החיים נראים שם. או השותפה הקנדית שלי שלמדה ארכיאולוגיה, או השותפות הבריטיות שלי שאחת מהן למדה משפטים. באמת אני מרגישה שהחוויה שלי בקנדה לימדה אותי להיות אשת העולם הגדול. זה שהייתי הולכת למועדון לילה ואז יושבת עם סטודנטים הודו או ארצות הברית או כל מדינה אחרת ונכנסת להם לשיחות משמעותיות על החיים. שמעתי להסתדר ואם אני יכולה אז לטפל בעצמי. כל החוויות האלה עיצבו אותי כבן אדם. וזה מה שהיה חילופי סטודנטים בשבילי, מעבר לרק חוויה בחול וללמוד במדינה אחרת, העצמאות והמסוגלות שזה פיתח אצלי, זה באמת הייתה חוויה שלא חוויתי אי פעם ואני לא יודעת אם אני אחווה. אז אם אתם בדיוק מתלבטים אם לצאת לחילופי סטודנטים, אם בכלל להגיש מועמדות או לצאת לטיול גדול מסביב לעולם, אני פה בשביל להזכיר לכם שזו כנראה הולכת להיות ההחלטה הכי טובה שתקבלו בחיים שלכם. ואם לא תסתדרו, תמיד אפשר לחזור אחרי חודש, חודשיים, 3, המחיר הוא לא כזה גבוה. לחיות בחול תקופה, אם זה בחילופים או אם זה בטיול, יאפשר לכם באמת לגלות את עצמכם ולהבין מה חשוב לכם ומה לא. אתם תצטרכו להתמודד עם סיטואציות שכנראה לא נתקלתם בהם, כמו להיות חולים ולהסתדר לבד, כמו לדעת להסתדר עם אנשים מכל העולם, כמו לדעת וללמוד להיות לבד עם עצמכם בשקט, כשכל הגירויים, ההורים, המשפחה, החברים הקרובים, הם לא פה, הם ביבשת אחרת. הגיע הזמן שלכם לצאת למסע גילוי עצמי. לעצום עיניים, להגיד, וואלה, כן, זה מפחיד, אבל להבין שכנראה אתם תגידו לעצמכם תודה לכל החיים. וזהו, הגענו לסוף הפרק הראשון בפודקאסט שלי. אני מקווה שקיבלתם הרבה ערך מהפרק הזה, ובאמת תשקלו לחיוב את האופציה של חילופי סטודנטים. אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי, לעקוב אחרי הפודקאסט ולעקוב אחרי הרשתות החברתיות לעוד המון עדכונים. תודה רבה על ההאזנה.